בשבוע חסד אנחנו עזרנו כל הבית ספר למשפחות נזקקות. שעשינו דברים כמו שיקולי ממתקים או פופקורן, ואז מכרנו אותם, ואת כל הכסף שהשגנו מזה תרמנו לנזקקים. מעורבות חברתית זה חלק משמעותי בתעודת בית הספר. התעודה של בית הספר, חלק ממנה זה גם חינוך לנתינה ואורח חיים. יש מאוד התרגשות, יש תכונה באוויר. הילדים מגלים המון מעורבות, המון רצון לתת ולשתף ולעשות דברים מעבר. הם בעצמם מגלים יוזמה ורעיונות. כשאנחנו משתפים אותם, אנחנו גם הרבה פעמים בונים איתם איך זה ייראה, רוצים לשמוע אותם, מה הם חושבים על חסד, מה נראה בעיניהם חסד, והילדים ממש מתרגשים ומעלים רעיונות, והרבה פעמים אנחנו גם לוקחים את הרעיונות שלהם ומפתחים אותם. נותנים מתנה. האם בבית הספר שלנו יש דברים שעושים למטרת חסד, נתינה לשני, קבלת השני? ביריד החסד עשינו את היריד הזה כדי לתת לנזקקים את הכסף. שנותנים אחד לשני אוכל לאנשים נזקקים. מצוין! כל כיתה הכינה איזה מאכל אחר, ובסוף מכל הכסף שהרווחנו נתנו את זה למשפחות נזקקות ולגני ילדים. שבוע החמד עושה אותנו יותר טובים ויותר שמחים. בשבוע החמד הילדים לומדים קבלת השונה, עזרה לזולת. מהו ואהבת לרעך כמוך באמת. הם לומדים לתת לשני, לקבל אותו, לא בשביל לקבל תמורה, וזה מה שעושה אותם יותר טובים. היריד חסד הזה בעצם לימד את הילדים שאנחנו רוצים להיות מעורבים חברתית. אנחנו רוצים ליהנות מהשוק, אנחנו רוצים ליהנות מהממתקים, אבל אנחנו רוצים שהשוק הזה יצליח, היריד הזה יצליח, כדי שנוכל לסייע לקבוצת גיל אחרת, לאוכלוסייה אחרת. את העשייה החינוכית הזאת שקצרנו ממנה המון פירות, גם מבחינתנו שהכסף הזה שהוא עבר, וגם החינוך של הילדים שלנו. אנחנו רואים שהילדים שלנו יותר נותנים, יותר אוהבים. רק לאהוב אחד את השני ולא לקלל. המטרה שלנו שבוגר שיוצא מבית הספר בסיום 6 שנים, יהיה מעורב בקהילה, ירצה לתת, ממקום שהנותן בשמחה, השמחה שכרו.